וואו, מחר פריז. יהיה מדהים. אני לא יכולה לחכות. ספר טוב? כן, נורא. מה זה? זה חדש הזה של איך קוראים לו. יונתן סיפר לי עליו לפני שבוע כשנפגשנו לצהריים. כן? הוא אהב את זה? מאוד. אני חושב שזה אחד הספרים הכי טובים שהוא קרא בחיים. באמת? דרך אגב, הייתי בדואר אתמול. כן? כן, היה לי את הרפורט לשלם. היה שם מכתב רשום בשבילך. הפקיד שאל אם אנחנו מכירים, אז אמרתי לו שכן, הוא רצה לתת לי אותה. כלומר, הוא נתן לי אותה. אבל אמרתי לו שלא, שאני אשאיר לך. את לקחת? כן. נדהמתי שהם נתנו לי בכלל את המכתב. אותו של המשפחה אומר לי. לא מניחים שאנחנו זוג, למרות שיכול להיות, יש אפילו יותר סיכוי שאנחנו בכלל לא מכירים. תארי לעצמך, זר גמור, מקבל את המכתב שלה, קורא אותו, זורק לפח. בחיים לא יקרא אותו. מה עם פרטיות, חוק הדואר? כל הפח. בא לך, אני רוצה לכתוב למנהל רשות הדואר על זה. זה לא לקחתי את המכתב, זו המחשבה שיכולת להיות זר גמור ולא בעלך. אפילו תעודת זהות הוא לא ביקש ממני. מרקיסטים. כן, הכל חפיף פה במדינה הזאת. זה היה מיונתן. זיהיתי את הכתב יד על המעטפה. מה שלמה? טוב. ועירית? טוב. והילד? לא אזכיר אותו. כנראה שבסדר, אחת הוא היה כותב משהו. מה, ספר משהו חדש? לא. היה טוב. כותב יפה, יונתן. היה כותב לי הרבה בזמן הלימודים. הרבה לפני שהכרתי אותך. אני מנסה להיזכר מתי בעצם הכרתי ביניכם. אני לא זוכר. את זוכרת? לא. היה בחתונה שלנו, לא? אתה יודע שכן. כן. את אחת הכרתי ביניכם. מסר לי משהו במכתב? שום דבר מיוחד. כלום? אפילו לא דש? אנחנו אוהבים.
חשבתי שזה משהו כזה. מתי? מה? מתי חשבת? אתמול. אתמול, כשראיתי את הכתב יד על המעטפה. אני מצטערת. Existirmos, a que será que se destina? Pois quando tu me deste a rosa pequenina, vi que és um homem lindo e que se acaso assina do menino infeliz não se nos ilumina, tampouco turva-se a lágrima nordestina.